כבוד היושב-ראש, חברי הכנסת, בשבוע שעבר עמדתי כאן ודיברתי על הפקרת העיר אשקלון בידי הממשלה, השארתה מחוץ למנהלת תקומה ואפליית אלפי תושביה. והנה רק השבוע התחבר לאיזה עומק של שפלות מגיעות הרשויות בעניין העיר. במכללה האקדמית אשקלון פתחו השבוע את שנת הלימודים כ-5,000 סטודנטים, אבל בניגוד לחבריהם במכללת ספיר, הם ישלמו שכר לימוד מלא ולא יזכו לסבסוד מהמדינה. נשיא המכללה, פרופסור חיים ברייטברט, פנה לראש הממשלה במכתב, אך זכה להתעלמות. וכך הוא כתב: למכללה יש נפגעים סטודנטים ובוגרים רבים שנפגעו במלחמה. 18 נהרגו. 4 סטודנטים של המכללה, בני משפחותיהם נחטפו, ובתוכם סטודנט שכל בני משפחתו נחטפו. ויש עשרות פצועים. טוב הייתה עושה הממשלה אם הסיוע התקציבי ומימון מלא של שכר הלימוד היה חל גם על הסטודנטים במכללה האקדמית אשקלון, הרחוקה 20 דקות בלבד ממכללת ספיר, ובכך למנוע אפליה קשה. כך כתב נשיא מכללת אשקלון. אבל ההתעלמות מאשקלון ותושביה אינה מנת חלקם של הסטודנטים בלבד. בשבוע שעבר החליטה הממשלה על מענק שיבה לתושבי רשויות בדרום שיחליטו לשוב לביתם. אך גם המענק הזה מיושם רק לרשויות בין 4 ל-7 קילומטר מהגבול. ואילו אשקלון שמרוחקת, שים לב אדוני, 7 קילומטר ו-200 מטר, נותרה בחוץ. אי אפשר שלא לתהות האם ממשלת ישראל בוחרת לדלג על אשקלון בשל העלויות הכספיות ולא בשל המרחק הגיאוגרפי הזניח של 200 מטר. אני נמצא בקשר עם אם חד-הורית ל5 ילדים, דיירת דיור ציבורי מאשקלון, שנאלצת לנדוד בין בתי חברים ומשפחה בלי מעון קבע לה ולילדיה. מדוע היא לא זכאית למענק שיבה אחרי שחזרה לעיר? למה מאות מיליונים נבזזים לטובת משרדי המתנחלים וכסף לאשקלון אין? שבוע לפני בחירות 2009 הגיע נתניהו לביקור באשקלון לקושש קולות שיחזירו אותו לשלטון. הוא הבטיח ביטחון ולא קיים. הוא הבטיח לעצור את ירי הטילים, ובעשור וחצי שעבר מאז זו העיר המטווחת ביותר. הוא הבטיח לעזור לאימהות באשקלון ושיקר גם להן. הוא הבטיח סיוע כלכלי והשאיר את אשקלון בימיה הקשים ביותר לבד. לאשקלון ולתושביה הזכות לחיים בטוחים ומשגשגים. זו זכות, לא טובה ולא פריבילגיה. נעשה הכל כדי שזכות זו תכובד ושיינתן מענה הולם לצרכי העיר ואנשיה. תודה.